לא כיסם, בסדר. לא, אתה נכנס הביתה, שורק. אהלן, מה נשמע? איך קוראים לך? מושיקו. נחמד, יופי, תמשיך, אני לא פה. אם אתה פוגש אשתך עם מישהו במיטה, זה אומר היא לא אמורה להיות איתך במיטה. כי איך אני יודע? היא עם מישהו אחר. בסדר. זה לא אומר שאני לא אעזור לה להרוס את הדברים. אוקיי. זה לא אומר שאני אגיד לה, תודה, נחמה, היה מאוד טוב ביחד. אני אוהב אותך, מאחל לך דרך צלחה, רק זה כנראה לא יהיה איתי יותר. אז באותו רגע אתה לא כועס? אתה לא... אם אין לי את האמונה שמשהו לא אמור להיות אחרת מהמציאות, לא יכול להיות שאני אכעס. אם אני כועס עדיין ממשהו, בגלל שיש לי עדיין כאב וכעס בתוכי, והם עולים לפני השטח בשביל שאני אוכל לנקות, לעשות עבודה. אז אם אני צריך שאשתי תהיה עם מישהו במיטה בשביל שזה יעורר עוד משהו שלא פתור בתוכי, בשביל שאני אחווה את מי שאני כנצחיות, שלא משתנה, אשתי היא רק זמנית. במילא אני מדמיין אותה, כי כל לילה בשינה עמוקה, אבל אני רציני. לא, אני איתך. בכל לילה בשינה עמוקה, כשאין לי מחשבה, אני מאבד את אשתי, את ילדיי, את הגוף, את העולם. אני לא יודע בכלל, חוץ ממי שאני שום דבר לא קיים. אז הכל זה רק מופע בשביל שאני אתעורר מהחלום הזה. אז אם אשתי צריכה להיות עם מישהו במיטה בשביל שאני אתעורר מהחלום, אז אני צריך להגיד לה תודה, זה ברכה. ואם אני אמור לקבל סרטן בשביל שאני אתעורר מהחלום, אז זה ברכה. ואם אני צריך שהילד יערק בשביל שאני אתעורר, אז זה ברכה. אבל יש כאלה שלא מתעוררים. רק אנחנו מדברים, אתה רוצה להתעורר? זה תלוי בבן אדם, זה אינדיבידואלי. אני בטח שאני רוצה להתעורר. כל בן אדם אני מאמין שבא, אתה תשאל אותו... אל תזוז. אתה רוצה להתעורר? כן. אז בוא תעבוד אתה. אתה פה. אני לא רואה אנשים אחרים. תראה כמה אנשים אנחנו. אוקיי. תראה כמה אנשים. אנשים רוצים לעשות עבודה עד שמתחיל לכאוב להם, עד שזה לא מתחיל... עד שזה נוגע בהם. עד שזה לא נעים. ואז אני רואה אותם עם הזנב, כמו כלב פינצ'ר כזה, שהזנב נכנס בין הרגליים והוא בורח. אני אישית לא בורח. לא משנה. אין לי בעיה לעמוד, לא זה, אבל... יש הרבה כאב. מה שקורה, אנשים רוצים לדעת את האמת, רק מה שהם רוצים זה שיהיה להם נעים. עד שזה נוגע במקומות שכואב. חלק מהמציאות יש בה גם כאב, מה לעשות? האמת היא שאין במציאות כאב. יש במציאות. כאב זה גם, כאב זה חלק מהחיים, אין מה לעשות, גם מי שיש לו סרטן. זה מי שבחלום. אין כאב במציאות. כאב נובע רק שאני מתווכח עם המציאות כתוצאה מאיזה אמונה שעדיין אני מאמין שהיא אמיתית ואני מזדהה איתה. כשאני לא מזדהה עם שום מחשבה, לא יכול להיות כאב. אין כאב במציאות, אני לעולם לא סובל מהמציאות. אני רק סובל מהמחשבות שעולות בתוכי, ואני מאמין שהן אמיתיות, והן תמיד מתווכחות עם המציאות. אז הסבל מתחיל. אין סבל אמיתי. כשאתה מתחיל לחקור את המחשבות, אתה מתחיל לראות שאין סבל במציאות. למרות שכל האנשים יגידו לך אחרת. רק הם בחלום, עד שהם מתעוררים מהחלום הזה. או לא מתעוררים. זה כבר לא העסק שלי. טוב, זה הסתכלות, זה לעשות 180 בהסתכלות שלך לחיים. כן, לא 180. 360, בסדר, אבל זה, כן, זה הסתכלות אחרת. לא רק שזה הסתכלות, כשאתה תתבונן פנימה, אתה תראה שזאת האמת. אתה תראה, אתה תחווה. זאת אומרת, עד שאני לא מגיע הביתה ואני רואה את זה ויש לי שלווה, זאת אומרת, יש לי לעשות עבודה. לא גמרת לעשות עבודה. נכון? אז זה בכל דבר שמביא אותך לכעס או עצבנות או חוסר שקט או... כעס ועצבנות חוסר שקט זה רק שעון מעורר. היי, חמוד, תתעורר. אתה לקוד בתוך חלום, בוא תבחון את החלום אם הוא אמיתי. אז אוקיי, בסדר. בוא נחזור לחדר, אוקיי? אז הגעתי וזה לא מביא אותי לכעס. יופי. ו? ויש שלושה ילדים בבית. כן. בסדר? כן. אז? ושניים, טוב, אתה כבר לא אומר להם מסדר, אז זה כבר לא משנה. אם אתה רוצה, אתה מסדר. כי אתה מסדר את זה בשביל עצמך, נכון? הבנתי. בסדר. אני צריך להתחיל לעבוד על זה, להפנים את זה. ברור. אנחנו... פה עבודה. כן. ככל שתבוא ואנחנו נעבוד,
אתה תוכל ליישם את זה, לייב. לייב, באמת, לא סתם. אני מיישמת את זה. אה? אני מיישמת את זה. ומה את חווה? את אפתית? זה בכלל לא אפתית, זה אהבה, זה כמו מתנה, כל מה שעולה בבית, כל הזמן. דברים שהיו מכיסים אותך? עם הילדים לדוגמה? כן, שלשום בעלי אמר שהוא נוסע להביא את הילד, אני היה לי ברור שהוא נוסע להביא אותו משיעור גיטרה, אבל לא היה לו ברור שהוא נוסע להביא אותו מהבית ספר. עכשיו אני צריכה את האוטו, כי אני תכף מתחילה לעבוד. ואני רואה שהילד חוזר בגיטרה בעצמו, אמרתי, אבל איפה אבא? אומר, אני לא יודע איפה אבא. אני מקשרת לאבא, איפה אבא? אני חשבתי שהוא גומר בבית ספר, אז אני מחכה לו בבית ספר. אני אומרת, טוב, אז תחזור מהר, כי אני צריכה להגיע לעבודה, ואני בדרך כלל בדקות האלה, בקריזה של אחרי, כן? הולכת לשחוט את בעלי. חזר, חייכתי חיוך כזה. לא אמרתי אף מילה, קחתי את מפתחות, נסעתי. כי מה ראית? הסיבה שחייך, זה לא סתם חייך, למה חייך? ראית משהו, מה ראית? זו האנימה. שלא, כאילו, שלא קרה שום דבר. שלא צריך לעשות מזה דרמה, ש... לא, לא, לא. רגע, שנייה. וגם זה שהוא בדיוק הגיע בזמן שהוא הגיע, כי זאת המציאות. זה אומר שלא יכל להשתמש באוטו לפני זה. כל עוד הוא לא הגיע. לא, אם היית מתעצבנת, האוטו לא היה מגיע יותר מהר. כי גם... בסדר, אבל צריך... זה מה שאת אומרת בתיאוריה זה עובד, אבל במעשי זה לא עובד. רק ראית משהו, ראית שבעצם מה גורם לך סבל? זה שהוא לא הגיע או המחשבות שלך? המחשבות שלי, שזה אמור להיות אחרת, כן. אז ברגע שראית שזה לא אמור להיות אחרת, באותו רגע אתה משתחרר. הם גם הילדים, הם באים אליי פתאום, הבן הגדול, אמא את יודעת, קרה לי ככה וככה בבית ספר, מה את חושבת, איך הייתי צריכה להגיב? לא אמרתי איך צריך להגיב, אני עשיתי איתו חקירה. יפה מאוד. זה היה מדהים, זה גם הקרבה, הוא וגם... הוא הגיע לתובנה בעצמו. כן, וגם אמרתי לו, גם ההיפוכים שלו, אמרתי לו, אתה לא יודע כמה זה תורם לי, המחשבה שלך, ההיפוכים. וגם אם... כן, זה קרבה אחרת, יש שקט. הם לא חוזרים הביתה ואני שואלת אותם מה שלומם. כאילו מה, אני רוצה להרגיע את המחשבות שלי, מה שלומם, כאילו... אני לא חייבת בכלל... אם את רואה שהילד בסערה, לא תשאלי אותו מה עבר עליו? הם לא בסערה, הם חוזרים הביתה עם השלווה שלהם. אם את רואה אבל חייבת... איך היה, מה שלומך? למה אני מפריעה להם בכלל ב... אבל אם את רואה שהילד חוזר והוא בסערה, לא תשאלי אותו... אז הוא שיתף אותו, הוא נכנס לאוטו ואמר לי שהוא בסערה. אני לא... אוקיי, אם הוא לא אמר לך? היא עושה עבודה. ברגע שעושים עבודה... שנייה, זה הפעולות קורות מעצמם. זה כל כך עמוק. והחדר שלו לא מסודר. לא, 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 בסדר, אני שואל שאלה אחרת. הוא חזר ואת רואה שהוא בסערה. כן. אז את עוזבת אותו? לא שואלת אותו? אני לא יכולה לדמיין מה יקרה בעתיד, אני יכולה לזכר מה קרה בעבר, לא יודעת מה יקרה אם היום הוא יחזור בסערה. אז מה שיקרה, יקרה. אז את לא שואלת אותו. אם תלכי לעבר, את הולכת אחורה. כן. שאלת אותו בזמן האחרון? אתמול הוא, הנה, אתמול הוא נפצע, הוא קיבל מכה. אני עמדתי לידו במטבח, הוא קיבל מכה. כאילו האינסטינקט בעיקר של בעלי, לפעמים גם שלי, מה קרה, מה קרה? כאילו אם אני יודע את הסיפור מה קרה, אז זה כבר יפחית את הכאב. אז אני עומדת לידו, אפילו לא נוגעת בו, רק מסתכלת מה קורה. אני גם מדמיינת שהבכי שלו זה גם פחד על מה יקרה לגוף שלי תכף. ואני מדמיינת שזה כבר מעצבן אותי, הבכי, איך קוראים לזה? בכי תמרורים, לא, תנין כזה, דמעות תנין, הוא עושה עם איזה דרמה יותר ממש זה. אני רואה את כל הסיפור שיש לי על מה אני כבר מדמיינת על זה, ואני אומרת, טוב, תירגעי, אל תגיבי בכלל לכעס שלך על זה. היא עושה עבודה? כן. היא מתבוננת בנושא. בסדר, זה מצוין. לא, בסדר. בסדר. ואותנטי. כן, ואחר כך... היא עובדת. ואחר כך הפעולה שלי הייתה לעשות לו ככה. לא יודעת מה, ל-20 שניות, ל-10 שניות, וזהו. בסדר, אז תראה, בתוך ה-100% אני את רוב הדברים מגיב כמו שהיא מגיבה, בלי לעשות עבודה. זאת אומרת, אם הילד עכשיו ייפול מהסולם, אז אוקיי, הוא נפל, הוא יכול לבכות. בסדר. אבל הנה, יש דברים שתוקעים אותי. סתם, צריכים לצאת עכשיו... שם עושים עבודה. צריכים לצאת לטיול ב-7 בבוקר. לא, הנה, אני אתן לך עוד דוגמה. צריכים לצאת לטיול ב-7 בבוקר. ברור לי, כולל אשתי, אין, לפני 7:30, 8, הדלת לא נסגרת. ואני כבר ב-6 מתחיל את זה. אני כבר רואה מה הולך להיות. אתה מדמיין. עכשיו, מחכים לנו אנשים, רגע, אבל רגע, מחכים לנו אנשים בדרך, אתה צריך להסביר להם למה אתה מאחר, וכבר הם יודעים שאתה תאחר, אז כאילו... אוקיי, עכשיו איך אתה עובד על זה? זה לא בעיה. נו. תראה,
השעה 7 אתה צריך כבר להיות בפנים, והם עוד מסדרים את התיקים. מה אתה עושה? קודם דיברתי. שני דברים, רק להתחיל להבין את המנגנות של התודעה. אני יודע, זה מצב של פחד. אוקיי, איזה פחד? אני לא פה, אני לא יודע. איזה פחד, ממה? הפחד, זה לא פחד, אני לא רוצה לאחר. זה לא פחד? לא, זה לא בא מפחד, זה בא מאי נעימות כלפי, נגיד, אותו צד שמחכה לי בצד השני. אז פחד זה... כי אני לא רוצה לאחר. אוקיי. וזה לא גורם לך מתח? גורם לי עצבנות, לא חושב שזה גורם. זה מתח. מתח זה סוג של פחד. אבל זה לא בא מפחד. ממה זה בא? אני בא מזה שאני לא רוצה... לא הייתי רוצה שמישהו אחר יעשה לי את זה. בסדר. כי? מה זה כי? כי למה אתה לא רוצה שמישהו אחר יעשה לך את זה? אני לא חושב שככה צריך לפעול. אוקיי. יופי. אז זה הרעיון שיש לך, נכון? רק לילדים שלך ולאשתך יש רעיון אחר. מה הרעיון? לאחר כל פעם? כנראה. איזה רעיון זה? זה שלהם. הרעיון הוא שלהם, נכון, אבל יש עוד אנשים שקשורים לרעיון הזה. לא רק המשפחה, יש עוד משפחה שמחכה. מה עכשיו אתה עושה? א', צריך, לפני שבכלל מגיעים לזה, זה שאני יודע שנאחר, כבר מכניס לי מתח, כי איך שמעתי אותך אומר, בשש בבוקר אני קם כבר עצבני, לא איחרנו. כי אני רואה מה הספיקו, ואני יודע מה הולך להיות. אז אני יודע שזה הקרנה לעתיד, אני קודם דיברתי איך אני מדמיין את העתיד, שבע עוד לא קיים. אני מדמיין אותו בשש, נכון? כן, נכון. אני מדמיין אותו, ועכשיו אני מדמיין על סמך העבר שאני כבר יודע איך שבע יגיע. נו, מתוך 100 זה קרה 100. בסדר. אז מה זה יכול להיות? שאולי פתאום זה יהיה אחרת. אצלי, לא בחוץ עדיין. קודם זה חייב להשתנות אצלי. מה זה אומר? זה אומר אולי אני ארגן את הכל. כשאני כבר ידע שהמציאות, אני מדמיין שהסיכוי שלה להיות כזה, אז אני אקח פעולות אחרת. רק ממקום של שלווה. בקבלה והרמוניה. אז אני אסדר עד 4 לפנות בוקר את כל התיקים. יכול להיות. הם ילכו לישון. כן. שבשבע אני צריך לנהוג איזה 4 שעות. כן, כי לך זה חשוב להיות בזמן, להם אין את הרעיון הזה. אתה בעצם עובד, איך עובד אלילים, עובד את האמונות שלך. אבל זה לא אמונות, כשזה לא תלוי בי, אז אפשר לאחר קצת. זה אמונה, גם להם יש את האמונה הזאת. זה קולקטיבי כבר. מה זה קולקטיבי? אתה אומר למישהו, בשעה 8 אני אפגש, אוקיי? כן. אז אוקיי, כמה דקות לפה לשם זה בסדר. אז אתה תגיד למישהו, תשמע, שבמשפחה אצלי, אם היית קובע רק איתי ב-8, כנראה הייתי מגיע. איתנו במשפחה, אם אנחנו קובעים 8, תדע שזה יהיה 9. אז בוא נקבע ב-9, אני אגיד למשפחה ב-8. בוא נקבע ב-8, אני אגיד למשפחה, אנחנו נפגשים ב-7. כי אני מבין שלהם 7 זה עוד שעה. אצלי 7 זה 7. Okay. הם לא מכבדים את זה. אני, יש לי בהירות, ואני כבר משלים עם זה, ואני אוהב את זה, ואני מקבל את זה, כי אין לי רעיון שהם אמורים להיות אחרת, כי אין זה, אין, זה חסר סיכוי. אין כמו שהם, זה חסר סיכוי. יש לי בהירות, אני בתודעה. לא, בסדר, אני מקבל את זה, ואני אעשה עם זה עבודה. רק, בשביל, תראה, אני, אי אפשר לעשות את הקפיצה. מה שאני שיתפתי אותך, זה יש פה עבודה, מה זה קפיצה? תוצאה מעבודה. מה זה עבודה? לעבוד פה על התודעה, זה ברור. וכל פעם לפגוש את זה ולעשות עוד קצת עבודה, זה ברור לי. מה זה לא שאני יוצא עכשיו מפה ויאללה, אוקיי, תאחרו. לא, זה ברור לי. עכשיו, מה אתה עושה עם מטופס שכל הזמן מאחר? אני עושה איתו משהו, אני עושה איתו, אבל מה אתה עושה? מישהו שאתה ב-8 הטיפול, הוא מאחר לך קבוע, כל פעם סיפור אחר, פעם פקק, פעם הילדים, לקחתי אותם לגן, זה... אני פשוט אומר לו, יש לך טיפול של 3/4 שעה, הגעת ברבע שעה איחור, הטיפול שלך נגמר בזמן. בסדר, זה גם אפשרות. אתה רוצה לקחת את זה ככה, תיקח את זה ככה. כן, זה גם אפשרות. אפשר גם לשאול אותו... אבל אני מתעצבן עם זה גם. אז מה אני עושה עם זה? אז אתה לא... אתה לא... אתה מבין? גם לא לקחת את הכאב שלו, ונתת לו אהבה, כי אתה לא יכול, כי אתה מעוצבן. זה העולם שלך באותו רגע. נכון. ודבר... אז פה קודם כל יש לעבוד על זה. והדבר הבא זה לראות לו על מה זה יושב שהוא מאחר.
זה הרי אם הוא מאחר כרוני, זה יושב על משהו, זה מנהל אותו, גם אם הוא לא רוצה לאחר. נכון, זה לא רק להפגישה איתי, זה בכלל בחיים. הוא, יש לו איזה משהו, זה יושב, כי אולי זה בעצמו לא עושה לו טוב שהוא מאחר. ואולי הוא רק בלחץ. אז למה הוא עושה את זה אם זה לא עושה לו טוב? הוא לא יודע. ברגע מה שאני... זה הוא לא יודע? הוא אומר לי, אני... הוא, אתה רואה שהוא באטרף. כן, הוא לא יודע, כי זה באופן לא מודע מנהל אותו. הרי מה שמנהל את האדם ביום יום, זה רוב הדברים שהם לא מודעים מנהל. כמו, לא ראית שזה, החדר אמור להיות מסודר. זה מה שמנהל. זה הרעיון שהילד שלך יהיה לו יותר טוב עם החדר מסודר, אז זה נורא והיום שהחדר מבולגן. זה אומר, זה ישר התודעה הולכת בתת מודע, זה רע לבן שלי, ואתה לא רוצה רע לבן שלך. רק קודם כל אתה לא רואה שזה עושה לך, ואתה לא יכול לעשות טוב למישהו כשרע לך. אני לא רואה את זה. זה כמו... אני מסכים איתך. אני רואה שאם מישהו תובע, אם אני תובע, כשמישהו בא להציל אותי, דבר ראשון אני הולך להדביע אותו, כי אני רוצה לעלות מעל המים, נכון? בגלל זה, אז מישהו שבא להציל אותי כשאני תובע, כשהוא יבוא, הוא יצלול. הוא ירים אותך מלמטה. כן. או בדיוק, או שהוא יבוא, וכשאני אנסה להטביע אותו, הוא ייקח אותי למטה, ואז יעלה למעלה, נכון? כן. רק, אני לא יכול להציל אותו, כי אני תובע. נכון. כשאני מזדהה עם המחשבות, ואני מאמין שהן אמיתיות, אני תובע, אני לא יכול לעזור לאף אחד. פוס, יש לי עבודה שנייה, טיים אאוט, יש לי, אני אבדוק את האמונות שלי, אני אחזור. תודה. לא, בסדר. אוקיי.